הצילום מתחיל. חכי פאי, חכי. חכי, אסור שיהיה אי שוויון בין הקערות. אוקיי, אתן יכולות לצאת לדרך. דממה. פה בלילה. הבינו כנראה שזה לא חוקי. רותם, זה ממש לא טוב מה שאתה עושה. אל תדאג, זה בסדר, זה לא שהחבתי לה. הופ! מאמן ראשונה על גרמניה! גרמני! גרמני. I love Germany. היא תגמור לגרמניה את הגזר, אתה יודע. מה זה אכפת? תיקו הולנד. הולנד. הולנד! We have a הולנד! רגע, אני לא בטוח, אולי תשנה את דעתה. לא סגור על זה? לא, אני נשארת עם הולנד. We have a Germany and Holland. זאת אומרת... זה אומר בטוח ניצחון בינתיים. לא, בעצם... עד שג'רי... לא, פאי גם רוצה את גרמניה, אבל אין. על מה פאי שינתה לגרמניה. פאי כל הזמן הייתה על גרמניה. לא, פאג' שינתה לגרמניה, אבל פאי לקחה לה. פאיצ'ה כבר לקחה את הגזר מגרמניה. כן, פאי לקחה את Thank you very much, Fudge, Pie and Jerry. Here. Okay, thank you.